היי כאן אליזר עם משחקי הכיף, ועכשיו אני אראה לכם משחק כיפי במיוחד שבו אנחנו מפתחים את הזיכרון וגם משחקים בכיף לראות מי יהיה הכי טוב. אז משחק שבו יהיה בו הרבה תחרויות בין השחקנים וגם נשפר את הזיכרון. המשחק הזה מאוד הזכיר לי לזכור מספר של פאי. אוקיי, יש הרבה אנשים שמנסים לזכור את כל המספרים שיש מאחורי הפאי, ואני יכול לקרוא לזה גם משחק מסיבה, כי זה המשחק, כי המשחק הזה הוא החל משני שחקנים. אפשר להיות גם בונה, אז זה מתאים למספר רב של משתתפים, והוא ממש כיפי, כי אנחנו גם צריכים לזכור מספרים וגם צריכים לעשות משימות ולשאול שאלות. הוא מאוד מגוון ומאוד כיף ומצחיק. המשחק הזה תורגם על ידי חברת שחקנה. אז למי יש זיכרון הכי טוב? בואו נראה איך משחקים בלבול. בלבול. בסרטון הזה אני אציג לכם שני דרכים לשחק. דרך ראשונה היא יותר כלילה, אולי לפעם ראשונות שאתם משחקים, וגם מתאימה קצת לילדים יותר קטנים. אני שחקתי עם בני 5 וזה עבד יופי. והדרך השנייה, הדרך שכתובה בחוקים, הדרך קצת יותר מתקדמת. אז כדי להתחיל את הדרך הראשונה, אנחנו פשוט נשים את הקלפים מעורבבים על השולחן, הערימה העגולה, הערימה של הקלפים העגולים והערימה של הקלפים קלפי בלבול, וכל שחקן בתורו פשוט יפתח קלף, יגיד את המספר 2, ואז השחקן הבא יפתח קלף והוא צריך להגיד את כל את כל הקלפים שהיו לפניו. 2 2, והשחקן הבא 2 2 2, הוא היה יצא משקל הפעם. השחקן הבא 2 2 2 8 2 2 2 8 8. אתם רואים, בדרך כלל הקלפים סגולים, וכשיוצא לנו קלף כזה זוהר, פתח קלף בלבול, אנחנו עדיין לא אומרים את המספר, פשוט פותחים קלף בלבול. שימו לב, בקלפי בלבול יש משימות ושאלות בצבע כחול ובצבע סגול. מתחילת המשחק תחליטו איזה צד אתם רוצים לקרוא, ככה במשחק הבא, או אם תסיימו את כל הקלפי בלבול, פשוט תעברו לצבע השני. אז בוא נגיד עכשיו, כחול, מי יושב מולך כרגע? אני אומר את השם של הבן אדם. אוקיי, מעולה. ואז אני צריך להגיד את כל הרשימה. אוקיי, זה בעצם הבלבול שמבלבל אותי, כי אני מתעסק במשהו אחר. 2 2 2 8 8 7. עכשיו אם אנחנו לא בטוחים, כמובן תמיד אפשר לבדוק שבאמת צדקתי. מה קורה אם מישהו לא צדק? אם מישהו לא צדק, פשוט כל הערימת הקלפים שכאן הולכת לאותו שחקן. אנחנו מתחילים מההתחלה. 8, שחקן הבא 8 7, שחקן הבא 8 7 3, 8 7 3 5. איזה יופי. קלף בלבול. כמובן אני יכול פעם לקחולים, כמה אנשים משתתפים במשחק זה כעת? 5. 8 7 5 3 8. לא, הזבלבלתי לגמרי. אוקיי, בסה, כל הקלפים האלה הולכים אליי. וכאשר הרמה הזאת מסתיימת, כל שחקן סופר את מספר הקלפים שיש לו. למי שיש את כמות הקלפים הנמוכה ביותר, הוא המנצח. הדרך השנייה לשחק, היא כתובה בספרון של החוקים. אנחנו נחלק את כל הקלפים, לא תהיה ערימת קופה. במידה שיש 2 או 3 שחקנים, אנחנו נחלק לכל שחקן 12 קלפים. במידה ויהיה 14 שחקנים ומעלה, פשוט נחלק שווה בשווה את הערימה. מה שישאר תחזירו לחפיסה. כל שחקן מקבל את החפיסה שלו, והוא לא מסתכל על הקלפים שיש לו. מערבבים את קלפי הבלבול. אנחנו נבחר שוב פעם מראש איזה צד אנחנו נקרא, כחול או סגול. כמובן כל פעם תחליפו כדי שזה יהיה משימות שונות. כדי לדעת מי השחקן המתחיל, אנחנו נפתח כל אחד את הקלף. והשחקן עם הקלף הגבוה ביותר מתחיל. תכניסו את הקלף חזרה לתוך הערימה איפשהו, ואנחנו יכולים להתחיל לשחק. הרעיון של המשחק די דומה, אנחנו הפעם צריכים להיפטר מהקלפים. אז השחקן הראשון שייפטר מכל הקלפים. אנחנו נעשה סיבוב אחרון ונראה במצב של טקו, אבל אז המשחק פה יסתיים. אוקיי, השחקן הראשון פותח את הערימה, שם במרכז, כרגיל אומר 8. 8-1.
812, 813, 8237. אנחנו ממשיכים הלאה, כמובן גם עם הקלפי בלבול. מה ששונה במשחק הזה, זה שבעצם אנחנו לא בודקים את הקלפים עד שאחד השחקנים מאתגר את השחקן השני ואומר, טעית, אתה אמרת לא נכון. ואנחנו הולכים לבדוק את המספרים. הוא אומר שוב את המספרים, ובמקביל אנחנו בודקים את הקלפים, כמובן בישור לא רואה, ובמידה והוא צדק, כל הערימה הזאת הולכת לשחקן שאמר שהוא טעה. במידה והשחקן שאותו הוא משחק שאמר את המספרים טעה, הוא לוקח את כל הערימה ומוסיף אותה לתוך הערימה שלו. וואה, זה רק מקשה לנו לגמור את החפיסה, אבל זה מה שמעניין, כי אנחנו כל הזמן מנסים להיפטר מהקלפים, ואם אנחנו טועים ומישהו מאתגר אותנו, אז אנחנו מקבלים כנראה קלפים בחזרה, או אנחנו, או זה שאתגר אותנו. אם היה מצב כזה שסיימנו את כל הקלפים שלנו, אנחנו נעשה סיבוב אחרון של כל השחקנים, לראות אולי במקרה אחד השחקנים האחר גם יגיע למצב שהוא סיים את הקלפים. אם לא, אז יש לנו מנצח אחד. אם כן, אנחנו נעשה חוק שובר שוויון. חוק הזה אומר, יקבלו שוב קלפים ויהיה במשחק ביניהם עד שישאר רק שחקן אחד. בלבול, משחק מצוין שעובד לנו על הזיכרון, ואנחנו צריכים, כל הזמן צריכים להיות חדים ולראות מה קורה במשחק, לאן זה הולך, איזה קלפים יישמו, וזה ממש עוזר לנו גם התחרותיות וגם הרצון לנצח, ועדיין להישאר מפוקסים עם הקלפי בלבול והמספרים שכל השחקנים מוציאים. משחק כיפי ואדיר, אנחנו מאוד נהננו לשחק אותו, אני בטוח שגם אתם. משחק ממש קליל, לא דורש הרבה זמן, אבל נותן את החוויה המלאה. תחצו להירשם כמנוי ותוכלו לראות עוד משחקים מצוינים שאנחנו ממליצים עליהם וחוקים שלהם. חדר הבריכה, סדנות יצירה. תעשו לייק שהסרטון יגיע לעוד אנשים. נתראה בסרטון הבא. ביי.